אנחנו יוצאים לפגישה חשובה מאוד במוסקבה עם הנשיא פוטין. זה לא נכון שזו הפגישה הראשונה שלי איתו מאז הפלת מטוס אליושין על ידי כוחות סוריה, כי פגשתי איתו בפריז ודיברנו על כך שאני אפגש שוב, ואכן אנחנו עושים זאת. מאז כמובן שוחחנו בטלפון כמה פעמים, לרבות לפני כמה ימים אחדים. השיחה בוודאי תעסוק בכמה נושאים, אבל מבחינתנו מוקד השיחות זה הנושא של מניעת ההתבססות של איראן בסוריה, התבססות של מדינה שאומרת במפורש שבטרתה לחסל אותנו. אתם יודעים שכשאני אומר שאנחנו פועלים נגד זה ללא מילים באלמה, אני גם אכנס כמובן לפרטים עם הנשיא פוטין, כפי שאנחנו נוהגים לעשות, על מנת להבטיח שהצבא של רוסיה וצבא ההגנה לישראל מתואמים באופן כזה שנמנע חיכוך ונמנע התנגשות בינינו. עד היום זה הצליח, חשוב שזה יצליח גם בהמשך. זו המטרה המרכזית שלשמה אני נוסע למוסקבה. יש עוד מטרות. אני מתכוון לממש את כל המטרות שלשמן אני יוצא למוסקבה, ואנחנו נחזור כשהן יושגו. כולל המפגש עם הקהילה היהודית? ייתכן שיפגש עם כמה מנציגיה, אבל קודם כל המטרה שעליה יצרנו, ואני מתכוון גם לפעול להשגה, זה לממש את השיח החשוב והקרוב הזה, אפילו האינטימי, עם נשיא רוסיה, שהוא כל כך חשוב לביטחון ישראל, בשביל זה אני נוסע, ואני אחזור אחרי שהמטרה הזאת תושג.